בבקשה, תבחן אותי. מה זה אמולטור? תוכנה שמאפשרת הפעלה של משחקי מחשב על מערכות הפעלה אחרות. יפה. אתה מתחיל לשמוע כמו סופי. למה מדברים על סופי? לא מדברים. אבל שמעתי שהרגע אמרתם את השם שלה. אמרתי לי, יונתן, שסופי תכף בא ללמד אותך. כן, זה נכון. אני פשוט בדרך לעשות סיבוב מגבות, אז אם היא מגיעה, תהיה אליה נחמד ותכין לה כל מה שהיא תרצה. אוקיי. אני אכין לה. כאילו, כי אני טוב בלהכין תה וקפה, שוקו. הנה את. לא שמעת שדפקתי בדלת? לא. אין זה. אני עוד רבע שעה חוזרת, תישארי פה בינתיים, שון ויונתן ישעשעו אותך. אני לא מאמין שאתה מפסיד אימון היום, יונתן. עוד בשביל מה? בשביל איזה כנס גיימרים שעמם? מה זה? את מי זה מעניין בכלל? מה? אתה יודע איך זה שאתה מטורף על תחום. אני אשלים את האימון אחר כך, מה אתה דואג? מי הולך לכנס גיימרים? אני. כל היום, גיימינג, גיימינג, גיימינג. ממתי? שנים. ובפעם האחרונה, אני לא בא איתך לכנס הזה. תמצא מישהו אחר לבוא איתו. איי, המעצבן אחד. הבטחת לי שתבוא איתי, מה? מה, אני אלך עכשיו כמו זה מסכן לבד? חבל, הכרטיס. מי אני אמצא שבוא איתי עכשיו? היי.